אני הכנתי לך כאן איזשהו צ'ארט מאוד פשוט ומאוד ברור שבעצם נותן לנו את הפלואו של הנגינה. חבר'ה, יש כאן אקורד אחד של נגינה שבעצם רוכב על שתי תיבות. האקורד הזה הוא אותו אקורד, רה מינור, הוא לא זז לשום מקום. ואני רוצה להראות לכם מה האיש הזה יודע לעשות עם אקורד אחד. מוכן? שתי תיבות. על אף שיש פה גרוב מאוד ספציפי, שממלא את רוב שתי התיבות האלה. הכל פה כאילו יושב כמעט באמת על הבאס, שזו דוגמה מצוינת למשהו שיושב על הבאס. אז זה קצת מאתגר איפה להכניס פה. כי אין לך הרבה מקומות. אין הרבה מקום. אז אולי זה גם יצא לפעמים קצת עמוס או מה, אבל לא נראה. יאללה, מתחילים. 1, 2, 3. איזה מלך. רוב כזה אי אפשר לקלקל.